ברוכים הבאים לפודקאסט, המספר 157, סתם צאתי מספר, אני לא באמת יודע איזה מספר הפודקאסט הזה, אבל אני בטוח שזה פחות מ-20, אבל אנחנו כבר עושים פודקאסטים תקופה די ארוכה, אם אני מתחיל לחשוב על זה, כי אנחנו פחות או יותר מאפריל, או ממרץ בערך, שזה יוצא חצי שנה כמעט של פודקאסטים, ואתם אוהבים את זה, ואנחנו נמשיך לעשות אותם. רציתי היום לעדכן אתכם, קודם כל, ברגע ששמעתי על זה, אמרתי אני מכין על זה סרטון, כי אתם צריכים לדעת על זה. המבחן שעשיתי באוניברסיטה של הקורס הראשון שלי, שבו בעצם היה נקבע אם הייתי צריך לעשות את הקורס הזה מחדש, וזה הקורס הראשון ברמה אוניברסיטאית שעשיתי בחיים שלי, ככה שזה די קריטי בשבילי להצליח בו. אז קיבלתי את הציון, שבאוניברסיטה מקבלים את הציונים מין קובץ כזה, שבו רשום את כל התעודות זהות של כולם, וליד זה רשום את הציונים. עכשיו, איך זה עובד? יש את המספר מחברת בחינה, רשום מספר מחברת בחינה, ליד זה רשום מספר תעודת זהות, ואז רשום הציון, בעצם של כל בן אדם שעשה את המבחן. אז אני אוטומטית חיפשתי את המחברת בחינה שלי, כי המספר תעודות הזהות הוא מן הסתם יותר ארוך, והמספר בחינה, המחברת שלי היה 13. אז חיפשתי, ופתאום אני רואה שקיבלתי 24. אני מסתכל ואני אומר לעצמי, טוב, כנראה שממש אכלתי אותה. אני מתחיל לחשוב לעצמי, טוב, אני צריך להתחיל ללמוד למועד ב' וזה. ואז אני בודק עוד פעם, ואני מבין שהיה שני אנשים עם מספר מחברת בחינה 13. היה את המספר תעודת זהות מישהו אחר, אני לא זוכר את המספר שלו. ואז שמתי לב שיש עוד מספר 13 שזה עניתי אני, ואני לא קיבלתי 24, אני קיבלתי 84. ככה שזה היה הרגשה די טובה לראות, שקיבלתי ציון שבכלל לא ציפיתי לקבל, ציפיתי לקבל הרבה הרבה פחות מהציון הזה שקיבלתי. אם הייתם נותנים לי להעריך כמה אני אקבל, אמרתי לעצמי, אם יהיה לי ממש מזל, כאילו אני אקבל 70, אם לא יהיה לי מזל, אני אקבל 53 כזה, אני אקשל באיזה שתי נקודות. לא הרגשתי שהלך לי ממש חרה, אבל גם לא הרגשתי שהלך לי ברמה של 84. וכשראיתי את זה, כמובן, שאז סיפרתי לכל להורים שלי, וכל מי שצריך לדעת על זה פחות או יותר, ואני אגיד לכם את האמת, כאילו, יצא לי לעבור שם על הציונים של האנשים, וחישבתי כאילו את הציון הממוצע של כולם, וכשאני עובר שם על הציונים, אני רואה שיש אנשים שקיבלו 9, 12, 8, ויש אנשים שקיבלו כמוני. זאת אומרת, כמובן שיש אנשים שקיבלו 60, 55, כאילו זה הרוב הציונים היו בין 50 ל-70 כזה. אז היו שני אנשים שקיבלו 100, עכשיו, זה גורם לי לחשוב שבמבחן הזה, כנראה שביטלו את חלק מהשאלות. זאת אומרת, היו שאלות שלא נספרו. כי אין מצב שמישהו מוציא 100 במבחן הזה, זה פשוט בלתי אפשרי. וזה לא כי אני אומר, אני לא אומר את זה כאילו בקטע של, אם אני לא הוצאתי, זה אומר שאף אחד לא יכול להוציא. אני פשוט אומר את זה כי אין מה לעשות. באוניברסיטה יש שיטה כזאת. אם כולם לא מצליחים שאלה מסוימת, כמו שצריך, או חלק מסוים בשאלה מסוימת, או סעיף מסוים, אז פשוט מורידים את הסעיף הזה מהציון, אוקיי? ואז הבן אדם שהוציא הכי הרבה נקודות, הוא בעצם מקבל 100, ואז כל השאר מדורגים לפי הבן אדם הזה שקיבל הכי הרבה. אז היו שניים שקיבלו 100, היו עוד כמה שקיבלו, עוד שניים שקיבלו 92-97, ועוד כמה אנשים כמוני שקיבלו 84-83, כאילו באזור הזה. סך הכל, זה ממש עניין אותי לדעת איפה אני נמצא בתוך הכיתה, אז יש פחות או יותר, אני משובץ ב-20% שקיבלו את הציון הגבוה יותר בכיתה. זאת אומרת, 80% מהכיתה קיבלה פחות ממני, ואני ב-20% העליונים, שזה נחמד, כי אני בסופו של דבר מתחרה פה עם אנשים עם יכולת מעל הממוצע גם ככה באוכלוסייה, אז להיות ב-20% העליונים שם, זה גם כן לדעתי הישג לא רע בכלל. עבדתי בשבילו מן הסתם מאוד מאוד קשה, חרשתי והקרבתי הרבה מאוד מהזמן הפנוי שלי בשביל להצליח במבחן הזה, ואני מרגיש כאילו, אוקיי, זה אומר שאני מסוגל להתחרות באנשים האלה. זה אפשרי. אני לא עם פרופסורים שם, ולא כולם שם, אתם יודעים, גאונים מטורפים. אני גם יודע שיש אנשים שעשו את שנה א', והם אחרי שנה א' עושים את המבחן הזה. כלומר, יש אנשים שמגיעים עם רקע ממש ממש נרחב בתחום הזה, ואני מגיע בלי שום רקע ובלי כלום, פשוט עשיתי את הקורס והוצאתי 84, לדעתי זה כבר ציון מאוד מאוד מכובד. עכשיו פחות או יותר יש לי חודש וחצי שבו אני יחסית, אין לי מה לעשות, כביכול, אבל מהפקולטה לכלכלה ביקשו שאנחנו נהיה מוכנים מבחינה מתמטית
לכל מה שהם מלמדים שם, הם שלחו לנו את כל החומר והכל, שלחו לנו מבחן ניסיון כזה, שנראה אם אנחנו עומדים ביכולת שצריך להיות בה, ומסתבר שאני לא עומד ביכולת הזאת, כי אני לא עשיתי 5 יחידות מתמטיקה, וגם אם הייתי עושה, אין מצב שהייתי זוכר משהו שלמדתי בכיתה י', אתם יודעים, 8 שנים אחרי זה, כי עכשיו אני בן 24, וכיתה י' שלי הייתה כשהייתי בן 17, זה היה לפני 7 שנים וחצי, אוקיי? אז עבר קצת זמן מאז שהייתי בבית ספר ולמדתי את כל הדברים האלה, אז גם אם הייתי עושה 5 יחידות והייתי ממש ממש חכם, שאני לא, אז לא הייתי עובר את המבחן הזה. למעשה אני תקוע עכשיו ואני צריך להתחיל להתכונן למבחן הזה, כאילו זה בוחן יותר מאשר מבחן. העניין הוא שכשמגיעים לאוניברסיטה, זה חומר שאני כבר אמור לדעת, זאת אומרת אני אמור להגיע לכיתה והוא כבר אמור להציג את החומר הזה על הלוח ושאני ידע אותו. זאת אומרת, הוא לא בא ללמד אותי את החומר הזה, לא ילמדו אותי עכשיו חשבון אינפיניטסימלי ואינדוקציה מתמטית וכל הדברים האלה שלומדים ב5 יחידות מתמטיקה, כי הוא מצפה שאני כבר ידע את כל הדברים האלה. לפחות בכלכלה, בחשבונות זה פחות קריטי, כי אין שם חשבון ברמה מטורפת, לפחות במה שאני למדתי עד עכשיו. אז כן, יש לי עכשיו תקופה שאני צריך לשבת ללמוד את החומר לכלכלה, אבל אני אוהב את זה, זאת אומרת, אין לי בעיה עם העובדה שאני צריך עכשיו לעבוד קשה, אפילו שזה כביכול הזמן מנוחה, זה לא באמת הזמן מנוחה, כי אתם יודעים, באתי לעשות תואר, באתי להתקדם בחיים, ואני חושב שהאוניברסיטה זה מקום שידרוש ממני הרבה בשביל לעשות את זה, אבל אני מוכן לעשות את ההקרבה הזאת. זה החלטה שקיבלתי, וזה מה שבאתי לעשות. מלבד זה, יש לנו כל מיני התרחשויות מאוד מאוד מעניינות ככה בעולם שקורות, ארצות הברית, סדרה של פיגועים, בארץ סדרה של פיגועים, הפיגועים זה מין תקופות כאלה, אתם יודעים, כמו גל כזה, יש גל פיגועים ואז זה נרגע, ואז יש גל פיגועים ואז זה נרגע, וכל גל פיגועים זה כבר מרגיש לא משהו חדש, זאת אומרת, האמריקאים כבר זה נדמה, כאילו הם כבר קצת התרגלו לזה, וזה כבר נשמע ממש כמו פה, אם תקשיבו קצת לחדשות בארצות הברית, אם תשמעו, הם כבר מדברים, בלה בלה בלה, מזג האוויר, דרך אגב, היה הדקירה בבוסטון, 5 אנשים נדקרו, והמחבל צעק על הוואקבר, ולא יודעים מה מניע לפיגוע. יכול להיות שזה טרור, אבל המשטרה אומרת שהם עדיין לא יודעים. כאילו, motherfuckers, כמה מפגרים אפשר להיות? כשהבן אדם בא ודוקר אותך בצוואר וצועק על הוואקבר, אז אולי יש מניע של טרור אסלאמי מאחורי הדבר הזה, והוא לא סתם חולה נפש. כי הם אוהבים להדביק את התווית של חולה נפש על כל מי שהורג שם, או תווית של פושע על כל מי שהורג שם, כשלמעשה אין פה שאלה בכלל. כשבן אדם שעלה מסודן לפני 3 שנים, וחי שם בצורה לא חוקית, בא ודוקר מישהו בצוואר, תוך כדי הצעקות האלה אני מצטער, כאילו אין פה לאן לברוח, אין פה איך לסובב את זה לפשע או למשהו אחר, זה פשוט טרור. אז בארצות הברית הם עדיין קצת מתכחשים, אבל בגרמניה למשל, עשו סקר לגבי אנגלה מרקל, מי שלא יודע מי זה אנגלה מרקל, אז זה הקנצלרית של גרמניה, זה כמו ראש ממשלה שלנו, היא אחראית שם על כל החגיגה, ועשו סקר לראות כמה היא פופולרית. מי שלא יודע גם, היא זאת שמאוד תומכת בלהביא עוד ועוד מאגרים אסלאמים, או מחבלים אסלאמים, או פליטים אסלאמים, כל אחד יסתכל על זה איך שהוא רוצה. היא תומכת בלהביא כמה שיותר מהם למדינה שלהם, לגרמניה, והיא רוצה בעצם שהם ייכנסו ויבואו לחיות שם, ויקחו שם, יקבלו שם מחסה. אני שם מחסה במרכאות, לא באמת מחסה. זה צבא כיבוש למעשה, אבל אתם יודעים, אנגלה מרקל מאמינה שזה אנשים תמימים, למרות שאתם יודעים, זה לא באמת משפחות וילדים קטנים ונשים, אלא כשרואים את הגלי הגירה האלה ורואים את הנהר בני אדם שהולך על הכבישים שם או על דרכים צדדיות, יש מסוק נגיד שטס מלמעלה ומצלם את זה, אז רואים, כולם שם גברים, בני 20 עד 35, ככה נראית פלישה, זה לא סתם חבורה של חבר'ה שיצאו לטיול או שבורחים מלחימה, אוקיי? בכל אופן, היא תומכת בלהביא כמה שיותר כאלה לשם, ובגרמניה עשו סקר לבדוק כמה היא פופולרית עכשיו. ומסתבר שאם היו בחירות עכשיו בגרמניה, היא לא הייתה נבחרת, אוקיי? זאת אומרת שבגרמניה הם כבר, זאת אומרת, אולי השלטון עוד לא מבין את זה, אבל האוכלוסייה שם כבר מתחילה להתעצבן ומתחילה להתעורר ומתחילה להבין שבעצם מכריחים אותם לסבול אסון דמוגרפי שפשוט יהרוס להם את המדינה, אוקיי? כשמביאים מישהו ממדינה כמו אפגניסטן ואומרים לו, תקשיב, אתה עכשיו בגרמניה ופה לנשים מותר ללכת עם חצאיות וחולצות קצרות ועם מחשוף,
אז כן, אל תתפלו שהמישהו הזה מאפגניסטן, שבחיים לא ראה מחשוף מהחיים שלו, פתאום אונס אישה כי הוא חושב שמותר לו לעשות את זה, רק כי יש לה מחשוף, וכי הוא חושב שבגלל שיש לה מחשוף זה מותר לו לעשות את זה, כי באפגניסטן זה ככה עובד, אוקיי? אז כן, במדינות האלה, בגרמניה בעיקר, זה סוג של שיפט כזה, סוג של, נקרא לזה, שינוי או מהפך משמעותי בדעת הקהל, שעכשיו מבינים שם שזהו, החגיגה צריכה להסתיים, אנחנו צריכים להחליף את השלטון כנראה בשביל שיתחילו לחסום את כל ההגירה המפגרת הזאת. אז כל העולם מתחיל להתעורר, אני מניח שישראל הייתה צריכה לסבול את זה כבר 16 שנים מאז האינתיפאדה השנייה, אבל כולם מתעוררים, אין ספק. כאילו אני, גם כשאני בפייסבוק למשל, אני מסתובב ואני רואה כתבות נגיד של עיתוני שמאל, או כתבות של עיתונות שמאל אמריקאית, או whatever, מכל מדינה אחרת, או אפילו אירופאית, אני רואה את הכתבות שלהם ואני אומר לעצמי, וואו, הנה עוד כתבה נגד ישראל. ובכתבה למשל מדברים על איך ישראלים חיסלו את המחבל עם הסכין, אבל אתם יודעים, בעיתונים אמריקאים או בעיתונים אירופאים מתארים את זה בתור פלסטיני נרצח על ידי צהל בלי עוול בחפו, כל מיני שיט כזה, שלמעשה הוא רץ אליהם עם סכין שחיטה של פרות וניסה לדקור חיילים, ואז הרגו אותו. אז את זה הם לא מספרים, הם אוהבים לספר כזה את החלק היותר נגדנו. אז בסדר, הם ניסו לעשות את זה, אבל עכשיו כשאני קורא את התגובות בכתבות כאלה, אני מתחיל לראות יותר ויותר אנשים אומרים טוב מאוד שהם הרגו אותו, כאילו הם ממש תומכים בזה שישראל תילחם בכל הטרור המוסלמי, כי הם מבינים שהטרור המוסלמי פה זה אותו טרור מוסלמי שהם סובלים במדינות שלהם, ואני חושב שעם הזמן זה רק ילך ויחמיר יותר ויותר שמה, ויותר ויותר אנשים שמה יבינו מה אנחנו התעסקנו במשך כל הזמן הזה. וזה טוב, כאילו שוב פעם, זה לא טוב שאנשים נהרגים, אבל זה טוב שאנשים אחרים יבינו עם מה יש להם עסק, כי עד שהם לא יבינו, זה לא ייגמר. משהו נוסף שקרה לי אתמול בלילה, אני חושב שיעניין אתכם לשמוע את הסיפור הזה, אני אוהב להתאמן תמיד בערב, או בשעות די מאוחרות, בסביבות 10-11 בלילה, כי בשעות האלה, באזור שבו אני מתאמן ועושה את כל המתח, ושקיעות סמיכה, אין הרבה אנשים. אני אוהב להתאמן שאין הרבה אנשים מסביב, כי כשאני מתאמן, אני מתאמן חזק. אז אני ממש מתעייף, וזה שיש אנשים מסביב זה רק משיח את דעתי וגורם לי כזה קצת לאבד את זה. אז הגעתי למקום שבו אני מתאמן, יש שם מתח, יש שם מקום כזה נחמד לעשות שכיבות צמיחה, שטח ישר, הכל טוב, סבבה. אני מגיע, מתחיל להתאמן, ותוך כדי אימון אני כמובן עם מוזיקה, כי זה יותר כיף ככה, וזה לוקח איזה 20-25 דקות בדרך כלל. עכשיו, תוך כדי האימון, יש שם עוד מישהו. אתם מכירים את המכשירים האלה, יש מין מכשירים כאלה לרגליים, שאתה מזיז את הרגליים שלך כמו איזה מטוטלת, עם רגליים ישרות, ואתה עושה קדימה אחורה, קדימה אחורה כזה, זה מכשירים ציבוריים כאלה, בגני כושר האלה שבונים בכל מיני מקומות בעיר. אז יש שם את המכשירים האלה, ותעשו לי טובה, אל תשתמשו במכשירים האלה בחיים. אם בא לכם לפתח את הרגליים שלכם, תעשו סקווטים במקום, 100 סקווטים, 5 פעמים ביום, יהיה לכם רגליים מאוד חזקות. אל תעשו את התרגילי הרגליים האלה, זה פשוט בולשיט. אז הילד הזה עושה את התרגילים האלה, והוא כולו שמח. אני מדבר ילד, אני אומר ילד בן 14, 15 אולי, משהו כזה. מקסימום 14, אני חושב על זה בעצם. לא כזה גבוה, נראה כזה בסדר. והוא מתאמן, הכל טוב, חשוך, כבר שעה מאוחרת, ואז הוא עושה לי כזה, הוא עושה לי סימן עם היד. אני כזה מוציא את האוזניות, אני אומר לו, מה קורה וזה, מה אפשר לעזור לך? אז הוא אומר לי, מה, תגיד, כמה זמן אתה מתאמן? הוא מתחיל לשאול אותי שאלות, ואני תוך כדי האימון, אז אני צריך כאילו גם לענות לו וגם להתאמן תוך כדי, אין לי כל כך זמן לענות על שאלות בזמן שזה, אבל לא רציתי להיות מה שנקרא גס רוח, לא רציתי להיות כזה מניאק, אז אמרתי, יאללה, אני אעזור לו, מסכן, כאילו צריך עזרה, וגם ככה, הוא לא היה נראה יותר מדי שרירי, לא נראה שהוא משיג תוצאות יותר מדי, ובכל זאת, אני, יש לי תעודה של מדריך חדר כושר, ואני השגתי תוצאות בחיים שלי, אז אולי אני יכול לעזור לו קצת. ואני אומר לו, כאילו, תשמע, שנייה, אני אעשה את הסט, אני אעשה את הסט, הכל סבבה, ותוך כדי הדופק שלי גבוה ומזיע, והוא עושה לי, והוא שמח, הוא עושה את המכשיר הזה, והוא מבסוט, הוא חושב שהוא באמת משיג תוצאות עם המכשיר הזה. ואני אומר, אני מסתכל, אני אומר, אוקיי, כאילו, סבבה, והוא אומר לי, תגיד, מה אני צריך לעשות בשביל להשיג תוצאות? אני אומר לו, תשמע, קודם כל, אתה צריך להפסיק לעשות את התרגיל הזה שאתה עושה עכשיו, ובכללי להפסיק לעשות כל מה שהיית עושה עד עכשיו, ופשוט לעשות מה שאני עושה באימון הזה עכשיו. אם אתה תעשה את זה, אתה תשיג תוצאות, אוקיי? זהו, מאוד פשוט.
הוא מסתכל עליי ואני רואה שהוא הולך לתת לי תשובה של ריטארד. אין ספק שהוא הולך לתת לי איץ עכשיו מה שהוא הולך להגיד, ואני רואה את זה לפי המבט כבר. ומה הוא אומר לי? הוא אומר לי, אוי, תעשה לי טובה, אתה לא יודע על מה אתה מדבר, אני כבר שנתיים עושה את זה. אני אסתכל עליו ובאמת, אני פשוט מקבל איץ כשאני שומע את זה. אני לא אומר אבולה, כי איץ זה הרמה יותר גבוהה מאבולה. איץ זה יותר גרוע, כי איץ זה דבר אמיתי שקורה פה. אני מקבל רייג' רק מלחשוב. אתה אומר לי, אני עושה את זה שנתיים, אז זה אומר שזה חכם. פאקינג הסתכלת על עצמך, אתה נראה כמו פאקינג מקלון, כאילו. ואתה עושה את המטוטלת המזדהנת הזאת, זה לא עוזר לך. כמובן, כל מה שאני אומר לכם, אני לא אומר לו, כי ברגע שהוא אמר לי את זה, אני פשוט התעלמתי ממנו, המשכתי את האימון שלי, הבנתי שאין פה מה לבזבז את הזמן שלי. אוקיי, כל מילה שאני אומר לו, אני רק מאבד IQ. אז אמרתי לעצמי, טוב, בהצלחה, ביי. והתחלתי להתאמן. עכשיו, אחרי זה גם חשבתי על זה, כאילו, זה לא יצא לי מהראש עד סוף האימון, ואז הבנתי שאני צריך להגיע בשעות יותר מאוחרות, כי אתם יודעים, אם אני לא אגיע בשעה יותר מאוחרת, אז עוד פעם אני אפגוש את הריטארד, אז בכלל אני אקבל אבולה עם איידס וזיק הווירוס, כל הדברים שאפשר לקבל פחות או יותר בעולם הזה. חשבתי על זה, אמרתי לעצמי, באמת, מה הצבן אותי כל כך בזה שהוא אמר את זה? אני עושה את זה כבר שנתיים, אז כאילו מה, באמת, אחרי שאתה שנתיים עושה את זה, אתה באמת מאמין, אתה רואה את עצמך במראה, כאילו אתה לא באמת חי בסרט שזה עובד. זה כאילו הוא אומר לעצמו, עשיתי את זה כבר שנתיים, השקעתי שנתיים בשיטה הזאת המפגרת שאני עושה, ולכן אני לא אפסיק לעשות אותה, ואני לא אעבור לשיטה שכן עובדת, בגלל שעשיתי את השיטה הזאת שנתיים, והשקעתי שנתיים מהחיים שלי בבזבוז של זמן. אתם מבינים? כאילו יש אנשים שאומרים לעצמם, טוב, יש פה שבילים קוצים, ואני אלך בשביל עם הקוצים הזה, ואחרי 500 מטר, אתה תראה שיש התפצלות של השביל הזה, יש לך אפשרות להמשיך בשביל עם הקוצים, או לעבור לשביל נורמלי. אבל לא, אתה תמשיך בשביל עם הקוצים, בגלל שהלכת 500 מטר בשביל עם הקוצים, אז אמרת לעצמך, רגע, כבר עברתי 500 מטר בשביל עם הקוצים, אז אני אשאר עליו. זה באמת מחשבה של ריטר, אוקיי? ואני לא יכול לעזור למישהו כזה. אז אני מצטער אם אני נשמע כאילו אני ברייג' כי אני באמת ברייג' וגם אז הייתי ברייג' וקח לי כמה שעות ככה להתאפס אבל למזלי היה לי את החדשות שקיבלתי את הציון הטוב במבחן שלי אז אמרתי לעצמי טוב מה אני כאילו מה אני חושב על זה בכלל זה לא אמור לעניין אותי אז כן זה היה הסרטון שלי להיום אני מקווה שנהניתם מהפודקאסט הזה דיברתי סתם על כל מיני דברים שקרו לי וכל מיני חדשות כאלה ואחרות סמנו אם אהבתם כמובן תשתפו עם אנשים שאתם חושבים שיעניין אותם. אני יודע שהרבה מכם כזה מחכים לסרטון שלי, והרבה מכם כזה סתם, הנה סרטון של דוד, נכנסים לשתי דקות ויוצאים, שזה גם בסדר. אבל אם אתם מכירים אנשים שכן יהיו מעוניינים, תשתפו איתם. מקווה שיהיה לכם המשך שבוע טוב. תודה רבה לכם. יאללה ביי.